אהלן גולשי סללום טק, אהלן דותן שכטר, מה המצב? היי, מה נשמע? סבבה, טוב, תוכנית אחרונה לשנת 2011, יכול להיות, אבל תוכנית אחרונה ל-2011, ואנחנו עושים אותה בווידאו, אנחנו עושים איזה ניסיון לעשות את זה בווידאו בלוג. אז בוא נתחיל ככה מאחד הנושאים ככה ש... צפו עכשיו קצת ברשת, מה זה סטרטפור? מה זה סטרטפור? סטרטפור היא חברת מודיעין, בעיקר מודיעין צבאי. יש להם הרבה, עובדים הרבה עם ממשלות בכל העולם ועם קבלנים צבאיים למיניהם. הם נמצאים בחדשות לאחרונה בגלל שאנונימוס, חבורת האקרים. האקטיביסטים, אני לא זוכר אם דיברנו על האקטיביסטים. כן, כן, הם בהחלט האקטיביסטים. הם האקרים שהם אקטיביסטים בעצם, שזה האקטיביסטים? כן, הם בהחלט נכנסים להגדרה הזאת. אין להגדרה, תראה לי שהם הגדירו אותו ככה, כן, אוקיי. אז לאחרונה אנונימוס פרצו לחברה הזאת. מה זה לאחרונה? זה היה בקריסמס, מה זה לאחרונה? זה שבוע שעבר. ממש בימים האחרונים. אוקיי, okay, אז הם פרצו לסטרטפורד, לאתר האינטרנט של סטרטפורד, שאגב הוא עדיין למטה, זאת אומרת. כן, כן, אם נכנסים כרגע לאתר, אז כן, הוא כרגע במה שנקרא under maintenance. זאת אומרת, אז הם פרצו לחברה. עכשיו, יצאה הצהרה מאנונימוס, או לפחות מי שמגדיר את עצמו בתור אנונימוס, שהפריצה, מה שהיא הניבה, היא הרבה מספרי כרטיסי אשראי, אבל זאת לא הייתה המטרה. היא גם הניבה, מה שהייתה עיקר מטרת הפריצה, היא בסביבות 3 מיליון תעבורות אימייל בין החברה לממשלות, לקבלנים צבאיים וכל מיני לקוחות של החברה. עכשיו, הרעיון הוא שהם רוצים בעצם... כן, אבל מעל 50 אלף יוניק קרדיט, אני עכשיו בסינט רואה את זה. כן, כן, אבל זה לא... 60 אלף אדרסס, אוקיי, זה הנתונים כאילו הגולמיים של מה שהם השיגו. כן, אבל לפי אנונימוס, לפי ההצהרה הזאת שלהם, מטרת הפריצה הייתה בעיקר לקבל את המיילים, את התעבורות מיילים האלה, לא בשביל הדברים האחרים. העניין הוא שמה שרוצים לעשות עכשיו, אנונימוס, הוא בעצם לעשות קראוד סורסינג למיילים האלה, להוציא אותם לפומבי ולתת לאנשים למצוא. כן. בוא נזכיר שהיה זה מה שדומה עם שרה פיילין, השתלטו לה על האימיילים שלה, ומה שאחד, אני לא זוכר איזה עיתון או אתר עשה את זה, שהם פשוט פרסמו את העיתונים ואמרו בואו תעזרו לנו למצוא סקופים או משהו כזה. כן, סוג של קראוד סורסינג, כן. שרה פיילין אחד מהעניינים שלה, אחד מהעניינים שבאמת פרצו לה למייל, נכון? אני לא טועה, פרצו לה למייל, שנת 2008, נכון? זה היה ממש בקמפיין ככה בין אובמה, ופרסמו את המיילים שלה, היה אפילו טוויטר, שכל פעם התעדכן שמייל חדש נחשף, ביקשו לעשות איזה קראוד סורסינג בעניין הזה. עכשיו, שוב, ממה שאני רואה גם מהדיווח בסינט, אתה חושב שזה חלק מהעניין? כי חלק מהעניין אומרים שחלק מהדיווחים מדברים דווקא שהמטרה היא כאילו לגנוב כסף מהארגונים מהחשבונות האינדיבידואליים האלה, חשבונות של האנשים שם, ולהעביר אותם לנסות איזה תרומת קריסמס כזאת, כמו הרד קרוס. זה נכנס תחת ההגדרה שלהם של הפרויקט רובין הוד. כן, וזהו. אבל לפי ההצהרה שלהם, זה בהחלט נראה שזאת אפשרות. לפי ההצהרה שלהם, מה שהם קוראים, השלל הגדול הוא בעצם המיילים האלה, ה-2.7 מיליון אימיילים האלה שנאספו מהפריצה הזאת. עכשיו, הפריצה היא בעצם, היא המשך לפרויקט שלהם, של אנונימוס, שהם פרצו לפני, בסביבות שנה, הם פרצו לחברה שנקראת HB Gary, שהיא, בזמנו כשהיה את כל הסיפור הזה עם ויקיליקס, HB Gary, מה שהפריצה גילתה, היא שהחברה הזאת ניסתה להריץ קמפיין ויראלי נגד ויקיליקס, ו-
והיה שם, היה שם גם משהו עם בנק אוף אמריקה שגילה קצת שחיתויות מסוימות ודברים שהתגלו. אז הפריצה החדשה הזאת לסטרטפור היא בעצם המשך לפרויקט האורקלאצ'ה. אוקיי, זה מתקפה ככה יותר רצינית. עכשיו, איך עושים מתקפות כאלה? בוא, כאילו, אני מניח שאתה לא יודע בתכלס איך הם עשו את זה, אבל הם לא... אם אתה יודע, אתה יכול לספר, אתה יודע, אבל איך באמת משתלטים על אתר שאני מניח שהרמת ההבטחה שלו היא מאוד גבוהה, זה לא כמו לפרוץ, אתה יודע. לא מדובר דווקא על אתר. לפעמים מדובר על, אם מדובר על שרת מסוים, אז השרת הזה הוא לא דווקא השרת שמריץ את האתר. אם זה שרת של, לרוב כשאתה רוצה לשמור דברים חסויים, סודיים, אתה לא דווקא תשים אותם על אתר אינטרנט. אתה תשים אותם על שרת מסוים שהוא נמצא, שהוא יותר מאובטח, יותר מוגן, הוא יותר, יותר, הוא לא נגיש באותה מידה כמו אתר אינטרנט. האירוניה פה גם באמת, זה חברת מודיעין, זאת אומרת, העניין של הבטחת מידע הוא... עכשיו, איך זה קורה? מה הטכני? כן, גם החברת, החברה הקודמת, ה-HB Gary, היא בעצם חברת הבטחת טכנולוגיה. אז זה גם, יש פה אופציה, הבטחת מידע, שגם פה יש איזושהי בעיה. איך זה קורה? מה? קורה הוא ש... ומה? מה זה? חלק מהדברים האלה, כמו לדוגמה הפריצה שהייתה בזמנו לפני כמה חודשים לסוני, אחת מהפרצות שהייתה לסוני, נבעה מזה שהם פשוט לא התקנו את השרתים שלהם. פלייסטיישן? כן, כן, רצו על השרתים שלהם, רצו תוכנות שהיו בנות כמה שנים, זאת אומרת, והיו בהם פרצות ידועות. זה אחד מהדברים הכי בסיסיים בהגנה על שרתים ועל מחשבים בכלל, לעדכן, חשוב לעדכן, כי אם אין לך את העדכונים האלה ויש פרצה וכל הזמן יש פרצות חדשות שמתגלות, אז זה לא משנה אם תשים אנטיווירוס, תשים פיירוול, אם המערכת הפעלה שלך לא מוגנת בגלל שהיא לא מעודכנת, אז זה לא משנה. אז אתה חייב לעדכן, זה דבר ראשון. אוקיי, ומה איזה עוד סיבות? אוקיי, חלק מהדברים האלה, חלק מהדברים יכולים גם למצוא פרצות מסוימות שגם לא פורסמו. ככה שלא משנה אם תעדכן או לא, יכול להיות שמצאו איזושהי פרצה, מה שנקרא Zero Day. Zero Day Exploit זה פרצה שנמצאה על ידי מישהו, אבל היא לא פורסמה. זה משהו שהוא ממש חם עכשיו, טרי ו... אתה יודע, הם יכולים להתחיל... כן, ממש עכשיו, ואיך נמנעים מדבר כזה? זאת אומרת, זה יותר קשה. ופה בא השלב הנוסף של להגן על זה עם firewall טוב, שיכול להגן על... למצוא משהו שנראה כמו פרצה, אם מישהו מנסה לחדור עם כל מיני חשבונות מסוימים, יש חשבונות ידועים, שמות ידועים של חשבונות, שאנשים יכולים לנסות כשהם עושים מה שנקרא brute force. שזה פשוט לנסות כמה שיותר קומבינציות של סיסמה ושם ופשוט להתקיף בצורה כזאת. יש עשרות אלפים כאלה, אם לא מאות אלפים כאלה מדי יום, נכון? יש כל הזמן, כל הזמן על... על כל אתר, יש כל הזמן על כל אתר. על כמעט כל אתר באינטרנט, כל הזמן רץ, כן. כי כמובן שיש אתרים יותר גדולים, כמו אתה יודע, גוגל, פייסבוק, כל האלה שהם... סוברים את זה בצורה הרבה יותר רצינית, אבל כמעט על כל אתר יש ניסיונות פריצה יומיים. בגלל זה חשוב... אנחנו מכירים את זה גם מעצמנו, זאת אומרת, מהאתרים שלנו. כן, יש כל הזמן ניסיונות, כל הזמן מנסים. אז זה משהו שחשוב. אם אתה הולך להריץ שרת, וכמובן שזה חשוב גם במחשב אישי, אבל זה הרבה יותר חשוב בשרת, בגלל שהוא פתוח לציבור. חשוב להדכן את זה, חשוב להריץ שם firewall כמו שצריך, חשוב להגדיר אותו כמו שצריך. זה חלק מהעניין הזה שהבטחה היא לא, יש איזשהו ציטוט שהבטחה היא בעצם, היא לא משהו היא תהליך בעצם, ההבטחה זה משהו שלא קורה עכשיו, הוא פשוט תהליך שצריך לעשות אותו. דווקא בעברית לדעתי שהבטחה באלף זה סוג של הבטחה בהי, זאת אומרת, אתה יודע, promising, security זה סוג של promising בעצם, זאת אומרת, אתה יודע. אוקיי, בוא נעבור לאחד הדברים דווקא מאוד מגניבים. HTML5OS, מערכת הפעלה שהיא HTML5. היא מבוססת, כן. כן, זה בעצם... מה זה אומר? אוקיי, HTML5 יצא ודיברנו עליו קצת לפני זה, על
על מה שזה יכול, זה יכול להחליף את ה, זה לאט לאט מתחיל להחליף את הוידאו של פלאש, שזה דבר טוב, בגלל שזה בעצם סטנדרט פתוח, וזה יש לזה תמיכה הרבה יותר טובה על דפדפנים, על מחשבים ניידים ועל לפטופים ועל מערכות הפעלה שונות. עכשיו, הרעיון הוא שיש מערכת הפעלה, מערכת הפעלה, אפשר לקרוא לזה מערכת הפעלה, שנקראת Carbyn, C-A-R-B-Y-N, והיא בעצם בנויה על HTML5. הרעיון הוא שאתה, כל מה שאתה צריך בשביל לגשת לכל המסמכים שלך, לכל התוכנות שלך, היא דפדפן. זה הכל, דפדפן. זה הכל. דפדפן שכמובן תומך ב-HTML5, שזה רוב הדפדפנים הפופולריים תומכים בזה. עכשיו, בוא, באמת, תכלס, זה אומר שאנחנו עוברים למערכות הפעלה מקוונות לחלוטין. כן, מה שנקרא In the Cloud. בעצם כן, סינתים בענן. כן, זה גם הרעיון מאחורי הגוגל, הקרום OS. של גוגל, שהרעיון הוא שהכל נמצא בענן, שאתה, כל מה שאתה צריך זה דפדפן, לפתוח את הדפדפן ופשוט לגשת את זה. אז המערכת הפעלה הזאת, אתה רואה שיקרה, זאת אומרת, אני רואה שזה כל פעם עולה, יש גוגל דוקס, יש האימייל שלנו כבר מזמן הוא לא על אאוטלוק ואונליין, יש מצב שזה הולך באמת לשם, זה הכיוון, שנצטרך יהיה לנו רק דפדפן? כן, שהכיוון הוא, נוחות, ומה יותר נוח כשיש לך, פלאפון ואתה יכול לפתוח פשוט את הפלאפון, את הדפדפן, וכל התוכנות שלך נמצאות מולך. וכשאתה פותח את המחשב הנייד שלך, אותם תוכנות ואותם מסמכים נמצאים מולך. ככה שאתה לא צריך לשמור שום דבר והכל מגובה. זה עניין של נוחות. זה אידיאל, כן. אבל באמת מה זה אומר מבחינת תוכנות כמו, אני יודע, יותר מורכבות, כמו... כן, לדוגמה עריכת וידאו, כן, או תלת מימד, שזה כרגע מה שצריך להשתפר כדי לאפשר את זה, זה בעיקר ה-bandwidth, הרוחב פס של החיבור אינטרנט שלך. בגלל שאם אתה רוצה להעביר את כל המידע הזה, לדוגמה, וידאו, כן, וידאו באיכות HD, או תלת מימד, ודברים כאלה, אתה חייב שיהיה לך רוחב פס מתאים. וזה כרגע המכשול הכי גדול לדברים האלה. כמובן ש... ברמה של מסמכים וברמה של אפילו עורך התמונות? כן. HTML5, איך נקרא שוב למערכת הפעלה הזאת? Carbyn. Carbyn, אוקיי. עכשיו, אוקיי, אז אתה אומר, כי אני זוכר שגם היה, זאת אומרת, תמיד הרחש הזה באוויר סביב הענן, שגוגל התחילה עם הגוגל דוקס, וזה מין תהליך שכל הזמן מדברים עליו. אתה יודע, בעצם מה זה אומר שאנחנו עוד כמה שנים לא נקנה בכלל, לא נקנה, טוב, אתה יודע, לא נקנה. לא, שאתה תוכל לקנות, לדוגמה אתה תרצה פלאפון, אז אתה לא תצטרך לקנות פלאפון שיש לו כל כך הרבה כוח עיבוד, בגלל שכל מה שתצטרך זה רוחב פס טוב ודפדפן שתומך ב-HTML5. ואתה תוכל לגשת לכל ה... אפילו בסלולר אתה תוכל. כן, ואתה תוכל לעבוד לגמרי דרך הדפדפן שלך. הבנתי, אוקיי, אז בוא נעבור כבר לנושא... עכשיו, משהו נוסף, משהו נוסף חוץ מהרוח הפס, זה שכמובן שכמה שיותר דברים בעצם עובדים בענן, עובדים מופעלים מרחוק ובעצם נשלחים, המידע הזה נשלח אליך, המחשבים השרתים שעליהם זה מורץ יצטרכו להיות יותר ויותר חזקים. זה גם משהו שבהמשך, בגלל שאם אתה רוצה להריץ את כל הדברים האלה. למרות שיש פה גם תהליך שגם אני נורא מסקרן, כי מצד אחד באמת, אתה יודע, הרשת הולכת ומתרחבת, מצד שני נגיד, הקבצי וידאו שלנו הם הרבה יותר גדולים ממה שפעם, זאת אומרת, אנחנו מעלים קבצים הרבה יותר גדולים ממה ש... זאת אומרת, אתה יודע, זה במקביל, זה שני תהליכים שעובדים במקביל, כי אתה יודע, פתאום היה HD, אנחנו מעלים פה סרטים באיכות שבכלל לא חלמנו עליהם לפני 5 שנים, ופתאום היום זה מין, אתה יודע, זה סטנדרט שמקובל לעלות קבצים באיכות קולנועית ומעלה. אז בואו נדבר על הנושא הבא שלנו, GoDaddy וסופה, זה משהו שהתחלנו לדבר עליו בפעם שעברה, מעל 20,000 דומיינים. זה מדובר על יום אחד. 20,000, נכון? ביום... כן, זה היה, כן, זה היה מדובר על יום, עד עכשיו עדיין אין נתונים מדויקים, אבל זה נראה שזה מעל, שזה
מעל 100,000 דומיינים כבר שהועברו. שגודדי יפגע בעקבות תמיכה בסופה. כן. עכשיו, מאז... הגולשים פה עשו, תחת אפשר לקרוא לזה סוג של פלאד, הציפו אותם בדרישות לנתק, לקחת את הדומיינים ולעזוב את גודדי. גודדי, הבנתי, ניסתה לחזור במהצהרה הזאת. כן, הם פרסמו, הם פרסמו בהרבה מאוד מקומות, הם גם פרסמו בטוויטר, עשו סוג של ספאם בטוויטר שהם... הם שלחו לכל מישהו שהזכיר את העניין שהם תומכים, הם שלחו הודעה מוכנה מראש שאומרת, אנחנו כבר לא תומכים בסופה, תלחצו פה בשביל לבדוק עוד על זה. הם ממש, ממש ראו את מה שקרה, את ה-backlash, את כל ה... סוג של פלאד, בוא נשתמש במונח. כן, כן. לא, לא, אני אומר שהם ראו את כל הבעיות שנגרמו מזה שהם... שהם תמכו בהצעת החוק. מה קורה עכשיו? הם יורדים מהתמיכה שלהם בזה? או שזה סתם איזה וורד? זה... תכלס זה נראה כמו סוג של קסטח. זה נראה כאילו שהם עשו את זה, הם אמרו יאללה אנחנו נעשה את זה כי זה מה שאנחנו בעצם רוצים. ויש גם... וברגע שהם ראו שיש את כל ההמולה הזאת סביב ההחלטה הזאת שלהם לעשות את זה, אז הם חזרו בה. יש גם כמה בעיות עם הסופה, נראה שהם תומכים בזה בגלל שיש שם סוג של exemptions, זאת אומרת יש שם הם לא חייבים הם לא חייבים לעשות את זה בצורה זאת אומרת, הרעיון הוא ש... מי, גולדדי לא חייבים, מה, לא חייבים לשמור על הדומיינים? לא חייבים מה? לא, יש... אלא יש, הם ילדיות על העניין? כן, יש להם סוג של פטור מכל הסופה. זאת אומרת, יש שם איזשהו פטור שאומר שחברות שהם רג'יסטרר, זאת אומרת, חברות שאפשר להזמין מהם דומיינים, רשמי דומיינים, יש להם פטור מכל העניין הזה של סופה. זה רשום שם בתוך כאילו זה איזשהו אינטרס מובנה של גו דדי, אוקיי, בסדר? כן. טוב, אוקיי, כן, אני נראה לי שאתה יודע, גם דיברנו על זה קצת, וטוב, אתה יודע, יש פה עוד איזו ידיעה של קשור, לא קשור, אתה יודע, אפשר להמשיך את זה משם. קולנוען שיצר את הסרט The Inner Room, החדר הפנימי, טוען שביטורנט עוזרת לקולנוענים לקבל חשיפה יותר גדולה, שזה סוג של, אתה יודע, מובן מאליו. כן. עכשיו, מה בעצם החידוש של הקולנוען הזה? זאת אומרת, זה דברים ששמענו, גם הדיבור של מגה אפלואוד, שמוזיקאים תומכים במגה אפלואוד כי הוא עוזר להם, וזה כאילו, אתה יודע, זה גם קצת חוזר למה שדיברנו פעם שעברה, שהלוביסטים של החברות של מגינות על זכויות יוצרים למעשה לא מייצגות את האינטרס של היוצרים, כי היוצרים אומרים אנחנו רוצים להשתמש בכלים האלה, בביטורנט ובמגה אפלואוד, כי זה מביא לנו יותר קהל ויותר קלות. או להציע את זה במחירים יותר נמוכים, כמו לדוגמה מה שהיה עם לואי סי קיי, שהציע את התורדה שלו ב$5, וזה נראה שהניסיון הזה היה הצלחה. עכשיו נראה, אתה יודע, גם פה מדובר בקולנוען שהוא אמנם עושה סרטי אינדי, אבל אתה יודע, גם לפי מה שאני קורא, הסרטון שלו קפץ לרשימת 250 סרטונים בסרטים ב-IMDb, והוא כאילו מוצא, אתה יודע, והוא... כן, כן, זה בכלל. זה לא רק... אחרי ביטורנט האלה הם בסך הכל כלי עזר לאנשים שרוצים להפיץ תוכן, ולא מה ש... אתה יודע, לא מה שהחברים ב... איך נקרא הארגון הזה? MPAA? MPAA, כן. או RIA, שזה למוזיקה. כן, שהם טוענים שזה הורס את היצירה ופוגע ביצירה, אבל... האמת שגם בארץ היה פה ויכוח עם בחור שנקרא גיא אלון, הוא לקח... סרטונים ישנים של כל מיני מוזיקה ישראלית ישנה, העלה את זה לערוץ יוטיוב, ובאו אליו חברים מחברת הקליטים, וביקשה להוריד את זה, ואומנים שנשכחו בעבר פתאום יצאו ואמרו לא, מה פתאום, תשמרו על זה, אין לנו שום ארכיון של הדבר הזה, וכאילו חוזר על עצמו כל פעם, כל
התאגידי או משהו כזה של תאגידי המוזיקה מול הקול של היוצרים. עכשיו זה לא רק יוצרים עצמאיים, כמו שאמרתי, היה את הלואי סי קיי, היה בזמנו גם את רדיוהד שעשו משהו דומה, ואז זה בהחלט משהו שעובד. זה לא שכל הרעיון הזה שאתה יכול להפיץ את המדיה שלך, בעיקר למוזיקאים, את השירים, את האלבומים שלך בטורנט, ואחרי זה אנשים שומעים את זה ומגיעים להופעות שלך, זה משהו שהוכח שעובד. אני גם חושב יותר מזה, שאני חושב שגם קצת דיון שהוא כבר, לדעתי הוא כבר גמור, זאת אומרת, כי כל, אז יורידו עוד אתר, יורידו עוד איזה 20 אתרים, יורידו את ביטורנט, היכולת להילחם, גם אם הם באמת חושבים שהם צודקים, יכול להיות שהם צודקים, אני לא נכנס פה לעניין הזה, גם טכנית היכולת שהם באמת לסגור את האינטרנט הוא... היא לא ריאלית, זאת אומרת, זה לא יקרה. זה אפילו לא לסגור את האינטרנט, זה רק להילחם, לדוגמה, בהורדות טורנט האלה, היא טכנית, היא כל כך קשה, שהיא לא משתלמת להם, זה כי בגלל, שוב, דיברנו על זה קודם, שזה בגלל הדרך המבוזרת שכל העניין הזה עובד, הפיר טו פיר, אתה רק חייב שבן אדם אחד יישאר בשביל שיעשה סידינג לאיזשהו לקבצים האלה, והרשת עדיין קיימת. אז בואו נשאל אותך שאלה, מה אומר לך, האם אתה מכיר את תוכנת מנהל או מנהל, משהו כזה, מן נון היי למד, אומר לך משהו? לא. זאת אומרת שמשטרת ישראל משתמשת בתוכנה הזאת ככלי למדידה, אני אגיד לך בדיוק מה זה ראשי התיבות של מנהל, מדידה, ניהול והערכה למפקד. אני לא יודע אם אתה מכיר את זה מתוכנות דומות, ראינו גם ב... מערכת החינוך, אם אני לא טועה, אני לא יודע אם במערכת החינוך האמריקאית גם יש את זה, אבל בעצם התוכנה עוזרת לבחון את התפוקה של המפקדים לעומת היעדים שהציבו להם. עכשיו, הכל נשמע טוב ויפה והכל נשמע נחמד, אבל בסופו של דבר התוכנה הזאת מסתבר עושה יותר נזק מתועלת, כי בסופו של דבר השוטרים מנתבים את הפעילות שלהם, פעילות השיטור שלהם, לא לפי הצרכים של הרחוב והצרכים של מה שקורה, אלא לפי היעדים שהתוכנה מציבה להם, שהאלגוריתם מגדיר להם. עכשיו, אתה יודע, זו דוגמה מאוד, אפילו סוג של ביזארית כזאת, זה אפילו קצת מדע בדיוני באיזשהו אופן, שהמחשב מנהל את האנשים, זאת אומרת, ממש מחשב מנהל את האנשים. אתה יודע, הכלי הזה, הטכנולוגיה שהייתה אמורה בעצם להקל עלינו, הופכת לבוס שלנו. אנחנו תמיד חשבנו שאנחנו שולטים על המחשב, אנחנו זה, בסופו של דבר, אני לא זוכר מי סיפר לי את זה, אבל אתה יודע, גם כשאתה מחבא מחשב, אז בסופו של דבר המחשב שואל אותך, are you sure? אתה יודע, הוא כאילו מציב לך את התנאי, אתה בטוח שאתה רוצה לעשות את זה, אתה לא רוצה לשקול שוב. וזהו, אתה יודע, עכשיו החליטו להפסיק את השימוש בתוכנה בעקבות ביקורת בתקשורת שנשמעה על הדבר הזה, אבל אתה יודע, מה אתה חושב על זה? זאת אומרת, אתה מכיר עוד תוכנות לדוגמה? יש, כן, יש דוגמה, זה יותר דוגמה לתוכנה או לפרויקט שהתוכנה הזאת היא חלק ממנה, שפשוט לא חשבו ולא תכננו אותה כמו שצריך. כי דברים כאלה קיימים, והם, יש הצלחות, יש דוגמאות להצלחות, זה פשוט נראה שלא חשבו על זה כמו שצריך, ובגלל זה זה לא הצליח. יש דוגמה למשהו, לניסוי שעושים אותו בארצות הברית, שרץ כבר שנתיים, זה בעיקר, עושים ניסיון בניו יורק, עם משהו שנקרא School of One, שזה, זאת מערכת למידה, הרעיון הוא, עשו השוואה מסוימת, השוו את זה בעצם לשירות כמו פנדורה, שבעצם מציע לך, אתה שם שיר או אלבום, משהו שאתה אוהב, והוא מציע לך דברים נוספים שאתה כנראה תאהב לפי האופי של השיר, לפי המאפיינים של השיר הזה. אז הרעיון של התוכנית הזאת היא שהתלמידים יושבים בנפרד, כל אחד מול המחשב ולומדים, okay. מול מורה שיכול להיות בקצה השני של העולם, והם לומדים שיעור מסוים, ולפי מה התוצאות של השיעור הזה נקבע להם בעצם כל המערכת לימודים, ההמשך של המערכת לימודים שלהם. ככה שאם הם רואים שבמתמטיקה באזור מסוים באלג'ברה הם לא הסתדרו כל כך,
אז הם ידעו לתכנן את המערכת לימודים כדי שהם יצליחו לסגור את הפער הזה. אז בניגוד למה שקורה למשטרת ישראל, שבה המחשב קובע מה, או לא יודע אם קובע, אבל הוא מנהל את הכלי הזה, פה המערכת, לפי מה שאני מבין, היא גמישה, זאת אומרת, על פי הנתונים של התלמיד. היא יותר חכמה, זה נראה שהיא פשוט מתוכננת בצורה יותר טובה, היא בעצם לומדת את מה שהתלמיד לומד, איך הוא עובד ומתאימה את עצמה לזה. לא שמעתי את המשפט האחרון, מה? היא בעצם לומדת את התלמיד ומתאימה את עצמה לצרכים של התלמיד. ככה שבסופו של דבר, בסוף השנה או בסוף מערכת הלימודים, כל התלמידים יהיו באותה רמה. זה הרעיון. איזה אישור קו כזה, אישור קו. כן. עכשיו בעצם, מה שאני הייתי רוצה, אתה יודע, יש כל פעם את החוסר, אני לא יודע איך לקרוא לזה, אבל את ההתנגשות הזאת בין הניהול של אתה יודע, בין היכולת שלנו ללמד את המחשב לבין היכולת שאנחנו צריכים ללמוד איך המחשב עובד, כמו גוגל לדוגמה, שאתה יודע, עכשיו אנחנו לומדים לדבר אל גוגל במקום שגוגל ידבר, אתה יודע, כשאנחנו מחפשים מה שאנחנו שואלים, איך אני מגיע לגוגל, אנחנו נותנים את המונח, כי אנחנו רוצים לדעת איך הוא עובד, אנחנו פועלים על פיו ולא הוא פועל על פינו. זאת אומרת, אתה יודע, יש את ההתנגשות הזאת מדי פעם בין כמה הטכנולוגיה מלמדת אותנו, כמה אנחנו צריכים להתאים את עצמנו לטכנולוגיה וכמה הטכנולוגיה מתאימה את עצמה אלינו. כן, אבל בסופו של דבר, כל הטכנולוגיות האלה הם מישהו ישב וכתב מישהו, או כמה אנשים ישבו וכתבו אותם, ככה שכמה שהן יותר פשוטות, כמה שהקרמת פשטות שלהם היא פשוט תלויה במתכנתים. זאת אומרת, כמה לעשות אותה כמה שיותר פשוטה ומתאימה לטבע האנושי. אתה אומר את זה בתור מתכנת, אבל אני אומר את זה בתור גולש, יש איזשהו סוג של חוק כזה של באזור התכנותי, שכמה שאתה רוצה יותר ליצור מערכת שתהיה כמה שיותר פשוטה, אתה תצטרך לכתוב הרבה יותר קוד. כן, להתאים את זה בעצם לגולש או למשתמש במקרה הזה. כן, זה ברור, אני רק אומר אבל שגם השפה לדוגמה איך שאנחנו מדברים עם המחשבים שלנו, זה הרבה פעמים אנחנו צריכים להתאים את השפה שלנו אל המחשב ולא ההפך, אז בוא נדבר באמת. כן, אבל יש דוגמאות כמו מה שנקרא כמו Wolfram Alpha, שזה מנוע חיפוש שהוא קצת יותר, אתה יכול לדבר איתו בשפה קצת יותר טבעית. אנושית. כן, טוב, אתה יודע, תמיד דיברנו על זה שמעצבים הם, שאנשי מפשק משתמש הם מנוגה ומתכנתים הם ממאדים, זה שני מינים שונים שלדברו אף פעם, כנראה, אבל בסדר. בואו נדבר על גוגל פלוס. עלו לנו הרבה תהיות, גם אני הרבה פעמים תהיתי מה זה גוגל פלוס הזה. יש איזה מין תחושה באופן כללי שגוגל הם מנוע חיפוש, ואולי אימייל, אבל הם לא רשת חברתית, זה לא עבד להם עם באז, וזה לא עבד להם עם וייב, והתחושה הייתה שעם פלוס זה עומד לקרות עוד פעם, זה עומד לקרות, אבל, זאת אומרת, מה זה עומד? בתחושה האישית של כל אחד, ופתאום אנחנו מקבלים נתונים שמדי יום מצטרפים לגוגל פלוס, מעל 600 אלף מצטרפים. כן. ועכשיו אני רואה הערכה פה, יש הערכה שעד סוף 2012 הם הגיעו ל-400 מיליון. זה 400 מיליון? כן. זה לפי, זה כמובן עם הקצב הזה. פול אלן מייסד אתר, איך הוא נקרא? פול אלן מדבר על זה, ובו, אתה יודע, גוגל פלוס, האם גוגל יכולה לשבור את ה... את היותה, האם גוגל יכולה לשבור את פייסבוק? זאת שאלה, האם גוגל יכולה לשבור את פייסבוק? כמובן. אני חושב שגוגל מבחינה טכנולוגית היא חברה הרבה יותר חכמה מפייסבוק? אני לא בטוח לא, פייסבוק יש להם, שוב, הם לא ממציאים משהו חדש פה, אבל הם תמיד משפרים את זה. אני הבנתי שאצל פייסבוק העוצמה הגדולה היא דווקא מה שקורה בבקסטייג', זאת אומרת, בפילוחים שהם עושים. בפילוחים הדמוגרפיים, בתחומי העניין, זאת אומרת, המידע שהם עושים עלינו והפילוחים שהם עושים, המידע בסדר, זה ידוע, אבל
הפילוחים שהם עושים, כן, אפשר יכולים לדעת מה אני אוהב, מה אני אוהב, מה השפה שאני מדבר, מה תחומי עניין שלי, ממש ברמה של זה, ואפילו היסטוריה אישית, לא יודע אם יצטרך לראות את הטיימליין, אתה ממש יכול לעקוב אחרי. כן, יש גם דוגמה טובה לזה, לפילוח שהם עושים לכל הסטטיסטיקה, שאתה יכול לראות במידה ואתה רוצה ללכת לפרסם בפייסבוק, לשים מודעות פייסבוק, אז אתה יכול לראות שאתה יכול ממש בצורה יחסית מדויקת לבחור את מה שאתה רוצה שהפרסומת שלך תוצג לאנשים שאוהבים לדוגמה מחשבים, או אנשים שאוהבים מחשבים וגרים בעיר הספציפית הזאת, וזה יחסית טוב, זה מראה שהיתרון מסוים על לדוגמה המודעות של גוגל, שאתה יכול לדייק. כן, מבחינה דמוגרפית, כן. השאלה אם גוגל, תראה, אם גוגל עושה, מצליחה למצוא את הנקודה. אבל זה נראה, זהו, זה נראה שמשהו שגוגל רוצים את זה, רוצים את הפילוח הזה. לא, אבל נראה שגוגל פלוס, שוב, אני הייתי בתחושה שזה הולך להיות קצת חוזר על מה שכבר היינו עם באז ועם וייב, אבל אתה יודע, פתאום הנתונים האלה אומרים, אולי אנחנו הספדנו מהר מדי את גוגל פלוס, יכול להיות שיש שם משהו, לא, זה, גוגל היא חברה גדולה, רצינית. כן, זה לא, נראה. היא לא תיכנה בקלות, לא תיכנה בקלות. לא, גוגל קיימים, גם אם הם לא היו עושים את הגוגל פלוס, הם היו קיימים, אבל גוגל באז היה משהו שהיה מאוד באוויר. זאת אומרת, גוגל וייב בכלל היה משהו אסותר לגמרי, אבל גוגל באז הוא משהו שהיה מאוד באוויר, והגוגל פלוס בהחלט נראה כמו העתק די ספציפי של פייסבוק, או פייסבוק שהיה מייספייס, אבל גרסה של פייסבוק של גוגל. הבאז היה מאוד מאוד כללי, גוגל פלאס ממש הולך, אתה יודע, מול פייסבוק, ראש בראש. אבל באמת מדהים שגם אנחנו ניכנס את התמחה הזאת על רשתות חברתיות, באמת מדהים שפייסבוק נשארה ומייספייס שהייתה הרבה לפניה, ופרנסטר, או אתה יודע, זה, וגם בישראל, היה לנו אתר חבר'ה, היה את במה חדשה, היו אתרים שעשו דברים דומים לפני 10 שנים, לפני, כן, עשו דברים דומים, כמובן, אתה יודע, שינויים עיצוביים ושינויים זה, אבל היו, עשו דברים דומים, זאת אומרת, אתה יכלת לפרסם תוכן, ואפילו וידאו, היית יכול לפרסם את זה. וכאילו הם איבדו את הדרך באיזשהו אופן, אתה יודע, חבר'ה, אני לא יודע מה קרה איתו, במה חדשה, לא יודע, מייספייס כמעט נמחק, פרנסטר נמחק, מייספייס עוד אפשר להגיד לו שהוא עוד איך שהוא עובד, אבל אתה יודע, למה דווקא פייסבוק? אני חושב שפייסבוק קיבלו איזשהו בוסט, זאת אומרת, אני חושב בגלל שהרבה אנשים ראו את מייספייס בתור משהו שהוא מאוד מאוד מבולגן. כן, כי היית נכנס לדף של מישהו במייספייס וזה היה בלגן לגמרי, כל התמונות מפוזרות בכל מיני מקומות, ופייסבוק נתנו, אני חושב שזה בסופו של דבר, זה הגיע לזה שזה פשוט, זה גם הממשק, אתה רואה שהוא ממשק מאוד פשוט, צבעים מאוד פשוטים, הכל זה כחול, לבן, מאוד ישראלי, אבל מאוד מאוד פשוט. מאוד בסיסי ומאוד פשוט, והכל מול הברצוף, ומייספייס היה מאוד מבולגן, והתחילו להכניס נצנצים פה, וכל מיני זיקוקים. לא, אבל אני אומר, מהותית אין הבדל, זאת אומרת, מהותית בין הדברים האלה, זה לא אומר, אוקיי, זה פתאום הם המציאו את הגלגל. לא, לא, בהחלט לא. הגיעו, גם לא טכנולוגית אגב, גם לא טכנולוגית, אני יכול, אתה יודע, קשה לי מאוד להגן על הטכנולוגיה של פייסבוק, כי אין שם באמת משהו שלא ראינו. שוב, הם משפרים, זה הכל, הם לא מוצאים. למעט מה שקורה או לא קורה בבקסטייג', שזה מה שהבנתי, כל מיני פילוחים סטטיסטיים, שהם גם סוג של פחד למי שחושש לפרטיות שלו, או למידע הזה שיגלוש לידיים אחרות, אז אתה יודע, אם אנחנו נשארים מפה, קשה, אין לנו איזשהו מוקדם להספיד את גוגל פלוס, ויכול להיות שאולי 2012, אנחנו נראה, אתה יודע, אינטרנט אחר. כן, אני חושב ש... שיש פה שתי רשתות חברתיות משמעותיות מאוד. אם מדברים על 400 מיליון, אני הבנתי שלפייסבוק יש... 800 פלוס, כן. שתיים שם. בוא נוריד את הפייקים, אנחנו נשארים עם 600 מיליון או משהו כזה, או...
אבל זה, אבל זה נראה לי שגם שגוגל, הגוגל פלאס צובר תאוצה, גם סיבה טובה היא, כמובן חלק מהאנשים יכול להיות שהם נמאס להם מפייסבוק והם לא רוצים את זה והם נשים משהו חדש, או שהם פשוט פותחים גם גוגל פלאס בנוסף לפייסבוק, אבל בגלל הכוח הזה, הכוח דחיפה הזה שיש לגוגל, שהם פשוט כן, יכולים כן, לשים כן. קישור אחד קטן בדף בית שלהם, ומיליארדי אנשים רואים את זה. אז כן. מיליוני אין, אנשים אין. ביום רואים את זה, אז כן, זה כוח דחיפה. אין. בנוסף לאנדרואיד שלהם שנדחף ויש לו אינטגרציה כן. כל כך חזקה עם כל השירותים האלה של גוגל, זה בהחלט עוזר לכל העניין הזה. אז בואו נמשיך לתת חדשות מישראל. היום נחשפו נתוני הרייטינג של אתרי האינטרנט בישראל. זה בעצם ועדת מדרוג לאינטרנט, כמו ועדת מדרוג לטלוויזיה, שמציגה את טבלת האתרים הישראלים המובילים. אני מוכרח לציין ש... אתה יודע, אתה לא נמצא בישראל כבר כמה שנים טובות, אבל בוא נגיד, אין חדש תחת השמש. וואלה, האתר המוביל, וויינט אחריו, הגלישה הישראלית היא קצת מאוד מקובעת באיזשהו אופן, אני חושב. תפוז אתר שלישי, שזה קצת נתון מפתיע, כי זה אתר יותר צעיר, יותר לתוכן גולשים בעצם, אבל כאילו נראה שעדיין הישראלים הם קצת, למרות שמוזר לי שאני לא באמת רואה פה את גוגל, עוד שגוגל, כן, אתה יודע, אם נהיה כנים, אז כנראה שהנתונים האלה לא בודקים את גוגל ופייסבוק, כי נראה לי שזה היה נראה אחרת. אגב, זה אולי גם אחת הבעיות שדיברו על האתרים האלה, שזה, אם אני לא טועה, זה רק אתרים שנרשמו לתוכנית הזאת או משהו כזה, זאת אומרת, זה איזושהי מין, כמו פיפל מיטר, זאת אומרת, אתה חייב להיות חלק מהבעת. כן, כמו נילסן, כן, שחייבים, אתה חייב את הקופסה הספציפית, אתה חייב לעשות opt-in לזה. כן, אז, ולדעתי גם הנתונים האלה, אני חושב שיוטיוב, פייסבוק וגוגל היו מגיעים למקומות הרבה יותר גבוהים. בעניין הזה, בסופו של דבר, הישראלים, כמו כולם, בעצם שהוא מחפש וצריך את הכלי הזה. אז בעצם, אני חושב שיש, אגב, זה לא אלמנט רק ישראלי, זה אלמנט גם של האמריקאים, ודוגמה, אני, אחד התופעות, אתה יודע, הפנומן של האינטרנט זה קרייגסליסט. אתר מכוער, מגעיל, אבל יעיל, ועובד, וזה כאילו נראה כמו איזה מין, זה נראה כאילו שאתה יודע, שמעצבים נכנסים משם, זה פשוט, אתה יודע, אין להם הרבה ברירות חוץ מלשים קץ לחייהם, לדעתי ברגע שהם רואים את זה. אתה יודע, זה כאילו איזה מין... תזכור את משנות ה-90 לאיך שאתה רואה. לא, אבל זה מין פלק כזה. שעושה את העבודה, אתה יודע, שעושה את העבודה. כי זה פונקציונליות, בלי לשחק עם עיצוב, בלי לשחק עם עיצוב, כן, בלי לשחק עם עיצוב, פשוט עושים פונקציונליות. וזה מדהים, מדהים, מדהים שזה עובד, זה מדהים. כי זה נראה שאנשים לפעמים פשוט רוצים לקבל את המידע בלי להתעסק עם עיצוב עיצוב שלפעמים בא על חשבון פונקציונליות, שאנחנו רואים הרבה דוגמאות לזה היום. גם פייסבוק, אני מדבר על לא פייסבוק, גוגל, זה שורת חיפוש. בסופו של דבר זה שורת חיפוש, אין שם איזה עיצוב. כן, הם הלכו משהו שונה מאוד מיהו שהיה בזמנו מלא בתוכן ו-MSN. הם פשוט שמו את השורת חיפוש, כן, וזה עבד. אולי חוזר גם למה שאמרנו על מייספייס, שאולי המייספייס, היכולת הזאת של העושר הוויזואלי העמוס הזה, אולי זה גם משהו פרטי האנשים בהרבה פעמים, כי הם מחפשים את המשהו הבסיסי הזה. כן, שהחברות האלה מבינות שיש איזה משהו במינימליזם, כמה שזה יותר פשוט ויותר לעניין, שזה נראה שזה יעבוד. זה בהחלט גם נראה שזה, כן, זה משהו שאתה רואה לאורך שירותים שונים של גוגל. גוגל, הרבה מהשירותים שלהם הם... אתה לא רואה הרבה עיצוב עליהם, אתה רואה לפעמים הרבה מידע, אבל זה המידע, זה בלי עיצוב, זה מאוד מאוד פשוט, מאוד בסיסי. גם פייסבוק, אין בו יותר, זאת אומרת, עיקר מה שלו לא מוביל, אם אנחנו נשאיר רק את השלד של פייסבוק, אז זה הרבה מקום להפיץ, זאת אומרת, הוא נותן לך פלטפורמה, שים פה סטטוס, תעשה לייק, כאילו כל המהות שלו זה באמת משהו נורא נקי, נורא פשוט, נורא מניע לפעולה. כל שמניע אותך לפעולה, תעשה לייק, תגיב, תפיץ, תשתף. וגם שאני חושב על זה עכשיו, גם הבחירה הזאת לעשות את הלייק, להפיץ את הלייקים האלה בכל רחבי הרשת,
ולדעתי לא מלאו לזה שנה, אם אני לא טועה, האלמנט הזה, ופתאום זה נראה כחלק בלתי נפרד מהאינטרנט, התרבות הלייק הזאת, שאגב, אני לא יודע כל כך מה, אתה יודע, זה מין, כאילו הפך להיות איזה מין קאונטר עולמי של, אתה יודע, שלא ברור מה הוא אומר בסופו של דבר. כן, אבל כמובן שיש, כמו שדיברנו, על הגדילה של גוגל פלוס, אתה תראה יותר ויותר את הפלוס אחד הזה. כן. אוקיי, בסדר, 2012 בפתח, מדברים פה על, יש סוגיות של הבטחה, האם אנחנו צפויים להגיע לאיזשהם אתגרים חדשים בתחום ההבטחה, באינטרנט, בעיבוד הפרטיות, לאן אתה חושב שזה הולך, אם אנחנו ככה עושים איזשהו מישמע של כל הנושאים שדיברנו עליהם, איך אתה חושב ששנת 2012 תיראה מהבחינה הזאת, זאת אומרת, אני מניח שיהיה לנו פחות פרטיות, מניח. כן, זה כמובן... הרבה מהדברים האלה, כשאנשים מדברים על חוסר פרטיות וזה, זה בגלל שאנשים מוכנים לשים את המידע הזה באינטרנט. זה מה שלפעמים שוכחים בכל הקטע הזה. הפרטיות הזה לרוב, החוסר פרטיות הזה, מגיע מזה שאנשים שמים כל כך הרבה מידע פרטי, בעיקר בחברות, רשתות חברתיות. כן, והאח הגדול do it yourself כזה, אתה יודע, אתה עושה בעצמך את האח הגדול של עצמך, והוא זה. אבל זה גם נושא המון אתגרים ברמה של ההבטחה, זאת אומרת, כי ברגע שאתה באמת חושף ופותח את זה, אתה יודע, אתה נותן סיסמאות להמון, אתה יודע, אני ראיתי איזושהי תוכנית שעוד מעט אנחנו נוכל לקנות עם ה-QR, נוכל לרכוש, תגיע לחנות פייפל לדעתי, פתחה איזה חנות ניסיונית כזאת, שבה הכל שם ניתן לרכישה באמצעות QR, אבל בעצם אתה יודע, כל המידע הזה נמצא בפלאפון שלך, הכרטיס אשראי שלך, החשבון הבנק. כן, כמה שיותר, כמה שיותר, זאת אומרת, הדריפה היא כמובן, כמו שדיברנו על המערכת הפעלה הזאת של ה-H5, הדחיפה היא מה שנקרא to the cloud, זאת אומרת, להעביר את כל השירותים האלה שלך אל הענן, ואל הענן הכוונה היא אל שרתים שנמצאים איפשהו. עכשיו, לטווח חייל שלך, כן. מישהו פורץ לאתרים האלה, אנחנו גם קושרים את הכל לכל התוכנית בעצם, כי התחלנו מפרצה לאתר של חברה שמתעסקת במודיעין, כן. שפרצו אליה האקטיביסטים, אנונימוס, ואנחנו חוזרים אל זה פה בעניין של הפרטיות בעצם, שאנחנו אמנם נותנים את המידע הזה, אבל אנחנו נותנים את זה למידע ש... אתה יודע, עד עכשיו היינו שומרים את המידע קרוב אלינו. כן. זאת אומרת, היה לנו דיסק, היה לנו הרדיסק, ושם זה היה שמור, ואם זה היה הולך המחשב, אז זהו, המידע נעלם פחות או יותר, אלא אם כן שחזרת אותו. עכשיו, המידע הזה הוא מלכתחילה בענן, הוא מלכתחילה מחוץ לידינו, זאת אומרת, הוא מלכתחילה לא נמצא קרוב אלינו. כן, זה איזשהו מאזן שאנשים צריכים לעשות בין נוחות, להבטחה או לחוסר פרטיות, בגלל שאתה רוצה שזה יהיה נוח, אתה רוצה שכל המידע הזה יהיה בענן, ואתה רוצה שתוכל לגשת עליו מכל מכשיר שיש לו גישה לאינטרנט. מצד שני, כל המידע הזה נמצא שם בחוץ, ובאופן כן. תיאורטי נגיש גם לאנשים אחרים. כן. כן. אוקיי, אז בעצם איך שאנחנו מסתכלים את שנת 2012, אנחנו נהיה יותר בענן, אבל כנראה שצריך להיזהר מזה. כן, אבל זה נראה שזה הכיוון שהולכים אליו, כן. כן, ואולי בעצם קמה מתחרה חדשה לפייסבוק, אולי גוגל פלוס, אולי זה זה. כן. ושוב פעם, אתה יודע, מכונה ואדם, זה הדיון ההיסטוריה, זה לדעת משנות המאה הקודמת כבר, מכונה ואדם, אבל פה המכונה זה המחשב. מי מנהל את מי? אתה יודע, מי מנהל את מי? שאלה קצת פילוסופית. ועוד שאלה פילוסופית שככה אני קצת שאלתי את עצמי, מה קורה אם אתה שם סטטוס שאין לו... שום תגובות בפייסבוק. זה כמו, זה המקבילה לעץ שנופל ביער ואף אחד לא שומע. בעץ שנופל ביער וירטואלי. כן, לגמרי, אז אתה יודע, לא, גם אתה יודע, פתאום תהיתי מה קורה אם, אתה יודע, בפייסבוק נעלמים כל האנשים מפסיקים, מה קורה אם נוטשים את פייסבוק יום אחד? האם המערכת הזאת יכולה להיות אוטרקית, זאת אומרת, יכולה לייצר תוכן על התוכן אולי על תוכן על משהו שכבר היה קיים, אבל אתרים כאלה כמו כל הרשתות החברתיות האלה ויוטיוב גם הם בעצם user generated content, הם כן, הם זה ה... אני אומר, האם הרשתות החברתיות יראו שבאיזשהו אופן, אתה יודע, שוב, וירטואלית לחלוטין אני שואל, תיאורטית לחלוטין, סליחה, שהאם מתי שהם יגידו, תשמע, אנחנו לא באמת צריכים שיהיה לנו משתמשים, אנחנו נייצר בעצמנו את התוכן, על פי מה שלמדנו מבני האדם,
ואנחנו נפעיל את הצדה, אגרגטור של, הם יוצרים איזה אגרגטור של עצמם, על פי מה ש... על פי ההיסטוריה שהבינו לשם דברים. אז זה יהיה הם והספאמבוטס יישארו. ידברו אחד עם הצדים, יקנו אחד מהשני, יפרסמו אחד. כן, אני הלכתי לקנות עכשיו חלב, אתה רוצה גם ויאגרה עם זה? או משהו כזה. לגמרי, זה מה שיהיה. טוב, אז נראה לי שאנחנו סיימנו את התוכנית הזאת. תודה רבה למגשים, תודה רבה לך, דוטן שכטר, ושיהיה לנו שנה טובה. תודה. ואהבה, אחלה. מגניב, עבד, הלך טוב, לא? כמה זמן? בוא נעמי, אחי, אנחנו חופרים, אנחנו שרמות, אה? אוקיי.